היום נדבר בעזרת השם על מצוות המילה. מצווה הכי לא הגיונית שיש בתורה. אי אפשר להבין איך יכול להיות במשך דורי דורות מגיעים עם ישראל ולוקחים ילד בן 8 ימים ועושים לו פשוט ניתוח. לא הרדמה, לא כלום. באים, לוקחים ניתוח. היה אחד מהכופרים הגדולים שהוא אפילו שהוא קיבל מוות קליני הוא לא חזר בתשובה. יוסי שרים. כל הזמן היה נלחם בדתיים, בחרדים. נלחם, נלחם, נלחם. הרב עובדיה לא היה מקלל, אבל אותו הוא קילל. אמר, ארור אמן, ארור יוסי שרים. ממש ככה. הוא ממש נלחם בחרדים. פעם אחת הוא הזמין את חברי הכנסת החרדים לברית של הנכד שלו. כל החברי כנסת. לברית. אז אחד החברי כנסת אמר לו, תגיד לי, מה אתה משוגע? אתה נותן שיחתכו לנכד שלך, עשו לו ניתוח? אתה הרי לא מאמין בתנך. לא מאמין בתורה. למה אתה עושה את זה? לא היה לו תשובה. לא היה לו תשובה. מעל 90% יהודים עושים ברית לבנים שלהם. זה אחד מהמצוות הבודדות שכמעט רוב ככל עם ישראל, רוב המוחלט של עם ישראל שומרים. מה מיוחד במצווה הזאת? שהיא המצווה הכי פחות מובנת. לשמור שבת בסדר, לנוח, לאכול כשר, אפשר הכל להסביר, אבל בעצם הברית זה עניינים של סכנות, זה עניינים של חיים. בן אדם אוהב את הבן שלו הכי הרבה. בן אדם אוהב את הבן שלו יותר ממה שהוא אוהב את עצמו. אז מה קורה? אז יש גמרא במסכת שבת בדף קוף למד עמוד א', תניא רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מצווה שקיבלו עליהם בשמחה, כגון מילה, דכתיב סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב, עדיין עושין אותה בשמחה. וכל מצווה שקיבלו עליהם בקטטה, כגון עריות, עדיין עושים אותה בקטטה. תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל מצווה שמסרו ישראל עצמן עליהם למיתה, בשעת גזירת המלכות, כגון עבודה זרה ומילה, עדיין היא מוחזקת בידם, וכל מצווה שלא מסרו ישראל עצמן עליה למיתה בשעת גזירת המלכות, כגון תפילין, עדיין היא רפויה בידם. הדבר הזה בעצם אומר לנו שלא רק שבן אדם כשהוא עושה ברית מילה, הוא עושה את זה, אלא עושה את זה בשמחה. יש במדרש תנחום הכתוב, בן אדם בא, עושה ניתוח לבן שלו, ועוד עושה שמחה, מזמין ארוחה, מזמין דברים, עושה עוד, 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 עוד. למה המושג הזה? מאיפה זה מגיע? ההסבר של של המצווה הזאת זה בעצם שהקדוש ברוך הוא בא וקראת ברית עם אברהם אבינו. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו ואתה את בריתי תשמור. זה בעצם ברית כזאת שאי אפשר להפר. אי אפשר להפר אותה לעולם. זה משהו שהוא על חזור. לא משהו שאפשר. וזה מה שמובא בפרשת לך לך, פרק י"ז פסוק ט', ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. הדבר הזה בעצם נצטווה אברהם וכל זרעו, ובפרשת תזריע, פרק י"ב פסוק ג', כתוב את הציווי של התורה, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. אז זה ציווי של התורה, שהתורה מצווה, אם זה אצל אברהם אבינו, ובמילא אצל כל זרעו וזרע זרעו. היה באחת מהתקופות של עם ישראל, היה נראה שכביכול עם ישראל עזבו חס ושלום את הברית. בספר מלכים, מלכים א', פרק י"ט, פסוק י', כתוב שאליהו הנביא נכנס למערה, ו
ויבוא שם אל המערה, בפסוק ת' כתוב, ואלן שם, והנה דבר השם אליו, ויאמר לו, מה לך פה אליהו, ויאמר כנו קינאתי להשם אלוקי צבקות, כי עזבו בריתך בני ישראל. כי עזבו בריתך בני ישראל, ואת מזבחותיך הרסו. עכשיו תשים לב מה קרה פה. יש דבר מופלא על הדבר הזה. במדרש שיר השירים רבה, פרשה א', זה וואו, אחד מהמדרשים הכי יפים, הכי יפים שיש. לא כולם יפים, אבל המדרש הזה, וואו. וואו, וואו, וואו. המדרש הזה מביא את הפסוק הזה בעצם שאליהו הנביא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, כנו קינאתי להשם אלוקי ישראל, כי עזבו בריתך בני ישראל. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה היה בתקופה ש... עם ישראל לא היה כל כך ביראת שמיים גדולה, היה מצב בעייתי, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני באתי להילחם בשביל כבודך, אני באתי לעשות, ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא את כל הבלגן כביכול שהם עשו. זה היה בתקופה שעם ישראל היה במצב קשה, מכיוון שהמלך שהיה אז היה אחאב ואיזבל, שהרגה את כל נביאי הבעל, את כל נביאי השם, ועשו עבודה זרה. אז הוא בא כביכול לקטרג על עם ישראל, אליהו הנביא. אבל לתועלת, לא בשביל חס ושלום. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כי עזבו בריתך בני ישראל. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? זה מה אומר לאליהו? מה אתה מתערב? זה הברית שלי או הברית שלך? אומר לו טוב, ואת מזבחותיך הרסו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה המזבחות שלי או המזבחות שלך? אומר לו, ואת נביאיך הרגו בחרב, את הנביאים הם הרגו בחרב. אמר לו, נביאי, ואתה מה אכפת לך? אמר לו אליהו הנביא, גם אותי רוצים להרוג. רק זה הקדוש ברוך הוא התייחס אליו. כאילו לפני כן, לא. הקדוש ברוך הוא כביכול לא רצה לקבל את הלשון הרע הזאת. אפילו, לשון הרע, אפילו אם אתה יודע, יש איסור רכילות. אם למשל אתה יודע, בן אדם יודע עליך משהו, והוא בא והולך ומספר את זה אפילו למישהו שיודע, זה איסור רכילות. אפילו שהוא יודע כבר. אז הדבר הזה בעצם, אליהו הנביא בא ואמר לו. אז בפרקי דרבי אליעזר, בהוצאת חורב, בפרק כ"ח, כתוב שאליהו אחרי שברח להר חורב, נגלה לו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, מה לך פה אליהו? אמר לו, כנו קינאתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תמיד מקנה. קינאת בשיטים על גילוי עריות שנאמר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, וכאן קינאת חייך שאין עושים ברית מילה עד שאתה רואה בעיניך. מכאן התקינו חכמים לעשות כיסא אחד מכובד למלאך הברית שנקרא אליהו, זה האחור לטוב מלאך הברית שנאמר הוא מלאך הברית אשר אתם חפצים. אז הדבר הזה בעצם, המצווה הזאת בעצם, עם ישראל שמרו עליה בכל התקופות, כי אפילו כשאליהו אמר ואת בתך הפרו, אומר לקדוש ברוך הוא, מהיום אתה תראה שלא הפרו את הברית. הברית הזאת היא זו שנותנת כוח לעם ישראל, היא זו ששומרת על עם ישראל במשך כל הדורות, במשך כל החיים. למה?
כיוון שזה ברית בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. במסכת נדרים בדף למד א' עמוד ב', רבי ישמעאל אומר, גדולה מילה שנחרטו עליה 13 בריתות. רבי יוסי אומר, גדולה מילה שדוחה את השבת חמורה, אפילו שבת, חללי עמות יומת, מילה דוחה. רבי יהושע בן כורחה אומר, גדולה מילה שלא נתלה לו למשה הצדיק עליה מלא שעה. משה רבנו, מה שמובא בפרשת שמות, איחר כמה זמן, והיא בדרך במלון, הוא לא רצה למול את הבן שלו בדרך, אבל כשהגיע למלון היה צריך על המקום למול. הוא לא מל, מיד הגיע המשחית ובא להרוג אותו. רבי נחמיה אומר, גדולה מילה שדוחה את הנגעים. אפילו אדם שיש לו צרעת באותו מקום, אסור לקצוץ את הצרעת. אבל בשביל המילה, הכל אפשר. גם את זה אפשר. רבי אומר, גדולה מילה שכל המצוות שעשה אברהם אבינו, לא נקרא שלם עד שמל. שנאמר, יתהלך לפניי ויהיה תמים. דבר נוסף, אומרת הגמרא, גדולה מילה שלמלא היא, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו. שנאמר, כה אמר השם אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז בעצם מה אנחנו רואים? הדבר הזה, המילה, כל כך בכוחה לבוא ולקיים את העולם. לקיים את העולם. וזה הסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה וטבע בטבע של היהודי, שרובם ככל עם ישראל יבואו ויעשו מצוות מילה. אתה רואה בן אדם רחוק, לא שומר שבת, לא שומר כיפור, אוכל נבלות וטרפות, אבל מילה הוא עושה. יש הרבה כאלה. כן. למה? כיוון שגדולה מילה בכוח של המצוות המילה לקיים את העולם. וכמה שמנסים להילחם במילה, מנסים להילחם. שגודות, מה אתם עושים ברית, מה אתם זה, מה זה שיגעון. אבל זה בעצם מראה שעם ישראל, למרות כל המצב שלהם, כל השפל, הכל, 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 אבל בשביל מצוות מילה הם מוכנים. וכשעם ישראל היו במצרים, הם היו בממתת שערי תומה. בממתת שערי תומה. זה היה בשלב הכי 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 נורא שיש. עוד שלב אחד בשער החמישים. במה הם זכו להיגאל? בדם פסח ודם מילה. הגמרא במסכת כרתות דף ט עמוד א דורשת את הפסוק ביחזקאל ט ז ו, ויבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. וזה מה שגם כתוב, כי מולים היו כל העם היוצאים. מלו את כל העם האלו שיוצאים, זה בספר יהושע פרקי פסוקי, ואחר כך יהושע הוא מל את כל האלה שנולדו במדבר לפני שנכנסו לארץ. ובמחילתא כתוב שעל הפסוק ביחזקאל, שזה פסוק לפני כן, רבבה כצמח השדה נטעתיך, ותרבי ותגדלי ותבואו בעדי העדיים, שדיים נכון ושערך צימח ועד תרום ועריה. הכוונה, הפסוק פה אומר שעם ישראל כבר הגיע לעת הגאולה, אבל לא היה להם שום מצווה להיגאל. מה זה ועד תרום ועריה? ערום מכל המצוות. הקדוש ברוך הוא ראה שהם ערומים מכל המצוות, בא הקדוש ברוך הוא ונתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם הילה. שיתעסקו בם כדי שיגאלו, שנאמר, ויבור עלייך, ויראך מתבוססת בדמייך וגומר, ואומר, זה פסוק בזכריה ט' י' א', גם את בדם בריתך שלחתי אסירייך מבור אין מים בו. זאת אומרת, בזכות מצוות המילה, בזכות מצוות המילה, שזה מצווה, שיחידה שהם עשו, קדוש ברוך הוא אומר, רק בשביל זה שווה לגאול את עם ישראל ממצרים. במחילתא דרבי ישמעאל מובא מפורש, רבי שמעון בן יוחאי אומר, בזכות המילה הוציא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל ממצרים. מפורש. אפילו לא, הוא לא כותב גם בזכות פסח. הוא אומר בזכות המילה. יש מדרש מרגש קצת, בוא נקרא לזה ככה, בשמות רבה פרשת בו, פרשה יוטט. שכשהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל
למול, אבל לא היה להם זכות. הקדוש ברוך הוא רצה לגאול אותם ולא היה להם זכות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קרא למשה ואמר לו, לך ומהול אותם. אבל הם לא רצו, אמרו, מה, אנחנו משוגעים לעשות ברית מילה? מה, 49 שערי תומה, הם לא היו כאלה צדיקים. לא רוצים לעשות שעה, לא רוצים למול. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למשה רבנו, לך תעשה קורבן פסח. וכיוון שעשה משה קורבן פסח, גזר הקדוש ברוך הוא לארבע רוחות העולם, ונושבות בגן עדן מן הרוחות שבגן עדן, ונדבקו באותו פסח. והירח הולך מהלך 40 יום, ונתכנסו כל ישראל אצל משה, אמרו לו בבקשה ממך, האכילנו מפסחך, תן לנו חתיכת כבש, כל כך ריח חזק. אמר להם, אם אתם לא נימולים, אין אתם יכולים לאכול. מיד נתנו עצמם ומלו, ונתערב דם הפסח בדם המילה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אתה, הבן אדם, מבקש מהבן שלך לעשות משהו. הוא לא בא לו לעשות, לא רוצה לעשות. אומר לך, אני לא עושה. אתה אומר לו, אתה יודע מה? בוא תקשיב. כדאי לך לעשות. אתה תיגאל, אתה תקבל הצלה של החיים שלך אם תעשה את זה. לא עושה. בסדר? לא עושה. אתה מנסה לדבר איתו עוד פעם. לא עושה. בסוף יש לך איזה תרגיל איך לגרום לו לעשות. איך? נגיד, הוא צריך לקחת איזה תרופה, הוא לא רוצה לקחת. אתה מכביל לו את התרופה הזאת בתוך איזה עוגה. שהוא הכי אוהב. ואז הוא בולע את העוגה ובלעתי את התרופה גם. אחרי זה אתה גם תצטרך לתת לו פרס על זה שהוא שמע בקולך כאילו. איזה שמע בקולי זה? שמע בקולי זה? אני אומר לו, הוא לא עושה. אני אומר לו, תעשה לטובתך, אתה תיגאל, אתה תיוושע. לא עושה. נכון? פה עם ישראל במצרים, לא היה להם זכויות. אומר להם, הקדוש ברוך הוא תעשו, לא עושים. משה רבנו תעשו, לא עושים. מה הקדוש ברוך הוא עושה? קורבן פסח, מכניס בורח שאי אפשר לעמוד בו. אי אפשר לעמוד בו. באים למשה רבנו, מבקשים. אומר להם, תמו לו את עצמם ממלאים בשביל מה? בשביל מה הם ממלאים? למה הם עושים ברית מילה? מצווה. לא בשביל המצווה. אם הם היו עושים בשביל המצווה, אז הם היו עושים לפני כן. הם עלים מכיוון שהם רוצים לאכול קורבן פסח. כי היה בורח כל כך טוב. מובן או לא מובן הרעיון? נחזור על זה עוד פעם. עם ישראל הקדוש ברוך הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא אומר להם למול. הם אומרים לא רוצים. לא רוצים למול. לא רוצים. אומר להם אבל אין לכם מצוות. לא מלים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו יש לי רעיון. איך לגרום להם למול? תעשה קורבן פסח והקדוש ברוך הוא הכניס ריח גן עדן בקורבן. כולם מריחים את זה. באים למשה רבנו... חתיכה, אין, אתה חייב להביא לנו חתיכה. אמר להם, אין, אתם אין לכם ברית מילה. מיד כולם באו ועשו ברית מילה. בשביל לקבל חתיכה. אז למה הם עשו ברית מילה? בגלל הבשר. בשר? אוכל. לא בשביל המצווה, נכון? כן. אז בדוגמה של המשל, שהאדם אומר לבן שלו, קח, תאכל את התרופה הזאת, זה יעזור לך, זה יוציא אותך מהצרות שלך, זה יוציא אותך מהבעיות שלך, זה יוציא אותך מהמחלות שלך, והוא לא לוקח. לא לוקח, לא לוקח, בסוף אתה מכביל לו את זה באיזה הוגה, וגורם לו משהו לעשות. אתה גם צריך לתת לו $100 פרס? למה? לא שמעת בקולי, נכון? מספיק את זה קיבלת. אתה יודע מה כתוב במדרש? משהו מופלא. אומר המדרש בשמות רבה, פרשת בו, פרשה יוטט. אחרי שהם מלו את עצמם בשביל האוכל, נתערב דם הפסח בדם מילה, הם שחטו קורבן פסח ועשו ברית מילה. והקדוש ברוך הוא עובר ונוטל כל אחד ואחד ונושקו ומברכו. הקדוש ברוך הוא אומר להם, וואו, עשיתם ברית, עשיתם קורבן פסח. הקדוש ברוך הוא בא ומנשק אחד אחד מעם ישראל הזה שהם עשו ברית. נכון? אתה מובן.
אתה יודע למה זה לא מובן? כי אנחנו לא מבינים מה זה אהבת בורא עולם לבנים שלו. לא מבינים. מי אוהב יותר עם ישראל את הקדוש ברוך הוא, או הקדוש ברוך הוא את עם ישראל? זה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תעשו, לא עושים. לטובתכם, תגאלו, לא עושים. עושה להם תרגיל, כזה ריח טוב, לא עומדים בפיתוי, אוכלים את זה, ומה עוד? פרס. הקדוש ברוך הוא בא, מנשק אותם, גואל אותם, מעמידים את העולם, מקבלים שכר בעולם הזה, בעולם הבא, מקבלים בלי סוף ישועות. זה דבר מופלא. אבל מהדרך הזאת אנחנו צריכים לדעת כמה הקדוש ברוך הוא נוהג בחסד וברחמים. שאנשים אומרים, מה, הקדוש ברוך הוא, מה, הוא לא מתחשב בי? מה, הוא לא יודע שכל המסיבות עושים בשבת? מה הוא עשה את יום שבת? שידחה את השבת ליום ראשון, כל החברים, בשבת אנחנו יוצאים. מה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, הקדוש ברוך הוא? זה השבוע מישהו אמר לי, אני ברוגז עם הקדוש ברוך הוא. ברוגז. תראו, למה, מה קרה? אומר לי, מה זה, אני בחור, הקדוש ברוך הוא לא נותן לי אישה, מה הוא רוצה שאני אחטא? ועל זה עשיתי את השיעור, הקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. כשבן אדם בא מנקודת הנחה, בורא עולם חייב לי, בורא עולם ככה, בורא עולם ככה צריך לתת לי, אז הוא כועס, הוא יש לו תלונות. אבל זה בעצם פה בברית. עם ישראל אומר להם, הקדוש ברוך הוא שיהיה לכם זכויות, שלא יהיה מקטרג, שהמקטרג לא ישלוט בכם. Okay. הם לא רוצים. הקדוש ברוך הוא גורם להם הכל כדי שיהיו. וזה בדיוק קשור לפרשת שבוע. שם ישראל יוצאים ממצרים. באיזה זכות הם יצאו ממצרים? רק בזכות של המילה. ככה אומר רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, אם הם בסוף לא היו מלאים את עצמם, כולנו היינו שם, עד היום. אבל הם עוד לא עשו את המילה. הם עשו את המילה ביום הזה. ביום של היציאה, הם מלאו את עצמם ועשו קורבן פסח. ואז יצאו לדרך. זה אומר שזה גם פשר השמחה הגדולה. בן אדם עושה אירוע, הוא אומר, אתה יודע מה, אני אעשה קטן, לא קטן, מסעדות, מה אתם מתלהבים כל כך, מה, מה? הילד צורח ואתה רוקד. מה הפשט בזה? הפשט בזה, הנשמה בפנים, הנשמה היהודית יודעת, אם לא היינו מקבלים על עצמנו את המילה הראשונית עד היום, איפה היינו? מצרים. אז בליל הסדר כולם מבסוטים, נכון? ליל הסדר זה חג? שמחים, בני חורין, עבדים היינו, כולם שמחים, כולם מבסוטים, כולם רוקדים, למה? בני מלכים אנחנו, אין בעיה. אתה בן מלך, אתה יודע למה אתה בן מלך? כי קיבלת על עצמך ברית מילה אז. עושים את זה לא פחות. ליל הסדר כולם מפוארים, כולם לבושים חדשים, הכל מיוחד, הכל וואו. לא פחות בברית מילה. זה בעצם מלמד אותנו מה זה הנשמה היהודית של האדם. הוא לא יודע למה, למה אתה עושה ברית מילה ואתה עושה אירוע גדול. אתה עושה אירוע גדול, מבזבז כסף. מה אתה מבזבז כסף? הבן שלך מחאיבים לו ואתה... כן. זה הנשמה היהודית שאין בזה הסבר. כי בלי זה, עד היום היית במצרים. עד היום היינו משועבדים לפרעה. אז זה בעצם כשכל פעם בן אדם חוגג, כל פעם שבן אדם חוגג את הברית מילה, מה הוא חוגג גם? את הנס האישי שלו, שאני לא הייתי עבד שם. עכשיו, החוכמת אדם, בכלל קוף ממתי צעיף כבד דלת כותב, מי שאפשר לו לעשות סעודה של ברית, אבל הוא קמצן. אומר, אני אתן לכם רק קפה, קפה ותה, ובירה קצת, ועוגיות. אומר, זה לא טוב, לא יפה עושה. והגאון מבין לה מחה בהם. אם הוא היה מגיע לסעודה כזאת, רואה סעודה? מה זה, איפה הבשר? איפה? מה אתם מביאים רק בורקסים? צריך אחר כך לעשות סעודה גדולה. ומובא במדרש, תנחו מהרש פרשת תצווה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בואו ראה. שאין חביב לפני האדם יותר מבנו. אין דבר שחביב לאדם יותר מהבן שלו, והוא מל אותו. וכל כך למה? אמר רב נחמן בר שמואל, כדי לעשות רצון בוראו, הוא רואה בנו שופך דם ממילתו ומקבל עליו בשמחה.
אבל יש לו צורח, שופך לו דם, ומקבל עליו בשמחה. אמר רבי חנינה ולא עוד, אלא שמוציא הוצאות ועושה אותו היום של שמחה, מה שלא נצטווה. הקדוש ברוך הוא לא אומר לך, תעשה ברית באולם, תעשה ברית באירוע, תעשה ברית בזה. אדם עושה ברית, מה זה? שקט, טוב, לא רוצה אנשים, לא רוצה אף אחד, לא. אבל בא בן אדם, עושה בשמחה. בשמחה. מזמין אנשים צדיקים. אז אדם כשעושה את זה, הוא שהכתוב אומר, ואני תמיד היחל והוספתי על כל תהילתך, תהילים מעין א' י' ד'. ולא עוד, פה אומר משפט חזק, אלא אדם הולך ולווה וממשכן עצמו ומשמח אותו היום. אומר בן אדם אין לו כסף לעשות ברית מילה. מה זה? הרבה כסף. אומר בן אדם לווה, אבל אין לו גם מה למשכן, למה? מסכן בבית, אין לו כלום. אין לו ספרים, אין לו מקרר, אין לו תנור, אין לו כיסאות, אין לו חפצים, אין לו שום דבר למשכן. מה הוא עושה? אומר לו, אתה יודע מה? אני אבוא, אני אהיה עבד שלך יום אחד. כמה אתה משלם לי על זה? 100 דולר. ואם זה יומיים, 200 דולר. אני צריך לעשות סעודה, 1,000 דולר. 10 ימים אני אעבוד אצלך, תן לי מראש. רק בשביל מה? בשביל האירוע הזה. אדם ממשכן עצמו, הוא משמח אותו היום. דרך אגב, בסוגריים, הפוסקים הרבה פעמים חיברו ביחד את סעודת סיום מסכת עם סעודת ברית מילה. שכמו שצריך לעשות סעודת סיום ברית מילה בכבוד ובתפארת, ככה גם סעודת סיום מסכת צריך לעשות בכבוד ובתפארת, וכתבתי על זה בחלק ב' באח טוב לישראל, סימן י' ג', עריכות דברים שיש עניין לעשות דברים גדולים כשבן אדם מסיים את המסכת וצריך לעשות יום טוב, ולא אומרים תחנון כמו ברית, שלא אומרים באותו יום תחנון, וכן הלאה וכן הלאה. מזה אנחנו למדים שהמצווה הזאת, אנחנו למדים שהמצווה הזאת של ברית היא מצווה מופלאה, שאין לשכרה שיעור. אי אפשר לדעת, כי אם אנחנו עד היום נגאלים בזכותה, עד היום כל מי שנולד מעם ישראל הוא בעצם נגאל בזכות המצווה הזאת, כי אם לא היית נולד במצרים, כל הבן הילוד היורה תשליחו, נגמר. לא היה לנו את זה. ובאו, ואנחנו עושים את זה, אז כמו שבאז, כשהקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל, זה היה בזכות המברית, יהי רצון שגם בדורנו נזכה להיגאל, והקדוש ברוך הוא יראה שעם ישראל, למרות שהם רחוקים, למרות הכל, את הברית, רובם ככולם שומרים, וישפיע עליהם רוח טהרה ממרום, ויזכו לחזור בתשובה, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.